יש משהו שאני שונאת בפסח, זה כל הניקיונות. ויש משהו אחד שמרגיע אותי בכל העניין הזה, זה שאחרי כל הניקיונות האלה, אנחנו מגיעים לחג הפסח. לובשים בגדים חגיגיים, מסבים על הכיסא, כורכים אותן לשתיים ואוכלים את המצות. אז רגע לפני שפסח מגיע, וליל הסדר נכנס, והחג שבו נגאלנו, ואולי גם בעתיד נגאל, נסענו למפעל של מצות אביב בבני ברק, כדי לראות איך מכינים מצות. אבל קודם, עכשיו אנחנו מוכנים. כשנכנסנו למפעל, נועם קיבל אותנו. הוא לקח אותנו ישר לשלב הראשון בהכנת המצה, שזה בעצם לקחת את הקמח, את המים, לערבב אותם יחד וללוש אותם. כל כמה דקות, הסיר הענק נשפך ומגיע לתוך המכונה, שלש אותו ביחד. כל התהליך חייב לקחת פחות מ-18 דקות כדי שהמצה תהיה קשרה. משם הוא לקח אותנו לשלב השני, שלב הרידוד. הבצק מגיע לתוך מכונה שמרדדת אותו דק, ואז קצת יותר דק, ואז ממש ממש דק, ומשם הבצק נכנס לשלב השלישי, השלב שבו מכונה חותכת את המצות למה שאנחנו מכירים כיום, משהו כזה. רגע אחר כך הן נכנסות לשלב הרביעי, השלב בתנור. אביגדור המשגיח מספר לנו שבכל דקה יוצאות מהתנור 400 מצות, אולי אפילו יותר. משם הן עוברות לאריזה ולסגירה, וכל המצות הלא טובות שנשברות בין לבין נופלות לאיזשהו מין בור מתחת לאדמה, ומשם נטחנות. המצות התכונות הופכות לקמח מצות, מה שאפשר להפוך אותו אחר כך לקני דלח, קרפלח, או כל המאכלים שאשכנזים אוכלים בפסח. אז אחרי שבזבזתם דקה ולראות איך מכינים מצות לפסח, הגיע הזמן לחזור לנקות. חג שמח! גם זה יכול להיות מצה ברייט, גם זה יכול להיות עוגת מצות, זה יכול להיות קני דלח. אני יכולה לגמור חבילה שלמה של מצות פשוט בלי לשים לב שאכלתי את זה, פשוט ברצף, עד שפשוט נגמר.